שלום, אני כרמל הררי, בן 31, נפצעתי במלחמת לבנון השנייה ב-2006. יוצא היום לטיול שחרור כחלק מהגשמת חלום של לעשות משהו אתגרי אחרי השחרור שעד היום לא עשיתי. תקווה שנצליח. אני מאוד מתרגש לצאת לטיול של אחרי שחרור, בגלל שזה פעם ראשונה שעושים, שיוצא לי הזדמנות לעשות מסע כזה בהימלאיה, מסע אתגרי, חוויה אתגרית, מסלולים, משהו שבגלל המגבלה שקרתה לי בעקבות הפציעה לא עשיתי עד היום, משהו כמו 11 שנים. רוצה באמת להגיד תודה לאגודת הידידים ולאלעל על החסות שהם נותנים לטיול הזה. בלעדיכם זה לא היה קורה וחלומות לא היו מתקשמים. זהו, ההתרגשות בשיאה, ואוטוטו עולים למטוס.